מתחילים בעמוד למד ווב, בשורה האחרונה, מילה האחרונה, כן, כן. אז מה, על מה זה הולך? הוא אמר שמדבר על ליצות, איך אדם ישפיל את עצמו. מלפורמים, יש להם טמטום הלב. טמטום הלב, אז הוא לא יכול לפתוח את ליבו לבואי דשו בלב. אז מה צריך? היצא מה שכתוב בזוהר הקודש, גוף הדרסולוג בנועד לשמוסם מבט שלי, אז צריך לביטושים. מה זה ביטושים? זה השפלה שאדם משפיל את עצמו. זה הביטושים. הוא אמר ש... ואתם, למה... כן, אז איך הוא מבטש את עצמו? הוא מבטש את עצמו בעצם המצב הזה, בעצם המצב הרוחני שלו. לקבוי העיתים להשפיל עצמי, או, לקבוי העיתים להשפיל עצמו אליויס, ניבזה בין אבנימוס. משהו שהוא בונם בזה עצמו, שנשומה שנסעתו בי תאו אירועים, נסעתו בי, אבל האדם עצמו זה לא הנשומה תאו אירוע, באדם עצמו מה? אז זה צדיק אם זה באמת כל כולו נפח, אבל אדם רגיל, אז אחרי השלוש שורות האחרונות, בבינוני מחה שמאוסו בעצמוסו שנפשך יונס הבאמיס, שמסתרחם ובשז ודום ובשור ונפח וטוי, הרי אי אודום עצמוי. אם כן, מתחילים היום במסקנה, אם כן, הוא רוחק מהוויה בתכלס הריחות. אפילו שלא עושה דברים אסורים. המצב הכללי שלו, שהרי כוח המסווה שבנפש הבאמיס, יוכל גם כן להסווה את דבורם האסורים, שהם נגד רצויים לסבור. אף שאינו מסווה לעשות את זה בפועל ממש חס בשור. רק שאינו מאוסים אצלו באמס, כבסדיקים, כמו שנסבר לאל, פריקת בייס, אבל הוא יכול להתעורר ברוצן? כן. ו... מצד היכולת, מצד איך נקרא הפוטנציאל שלו, מה הוא בעצמו, הוא יכול להתעורר גם לעשות דברים... יש לו תאווה לדברים אסורים, הוא רק מתגבר על זה, אבל יש לו... אז במילא מה, הוא בוזה במצב הזה, שהיכולת הזאת שיכול להיות, הוא גרוע משוק עצם מתואב, יויסם בלחיים, עטמי מושקוצים ורמוסים כניס כלהם, וכמי שקוסו ונוח של אז ולא איש. מה הוא יותר גרוע, יותר גרוע שיש לו בכל רצון? אבל לחיים אין להם רצון, זה דבר שנגד. ככה, נגד השם, כמו שהביא מקודם, נזכר לאל, איפה זה? זה פייק חוק ד' למד עומד בייס. למד עומד בייס. איזה דף
כן, אחוי דבוי ורצוי נסבור, אפילו בביר יקה לו, שעס מעשר בתכלס הריחוק, גביסם בלחיים הטמאים, שמה? גביסם בלחיים הטמאים, שהם לא הולכים נגד. אז אם מצד עצם הרצון, בואו לענייננו מקבל שפלות מעצם הדבר שיש לו רצון כזה בכלל. יכול לרצות דבר כזה. כן, אז הבינני זה יש, כן, ובינני, אז יש לו רצונות, רק מה הוא מתגבר. בסדר? אבל אז זה הווידי שלו. אבל אם אדם אמור להשפיל את עצמו, יכול להשפיל את עצמו בעצם המציאות שלו. זה שיש לו פוטנציאל לזה, זה כבר אמור להביא לו שפלות מזה. כן, כן, דבר לבינני. ככה הרי הוא מתחיל להגיד את הפרק הזה. אחוי דאח הסוך לא שסיצ'ס בנפשס הבינונים. הבינוני בפועל ממש הוא מתגבר, אבל להיות בזה לא מופרך אצלו, לא רק לא מופרך, שיכול להיות אפילו תשוקה לזה, אז אם כן, אז הוא עצמו, בעצם הוא יותר גרוע מבעל החיים. הבעל החיים אין להם אפילו תשוקה לדבר, זה מה שיוצא כאן. הבעל החיים אין להם אפילו רצון לעשות דבר נגד. יש לה רצונות מאוד מאוד לא טובים, אבל זה לא אצלם, זה לא נגד. מה? הוא יותר נעלה משום שיש לו תפקיד לעשות משהו, והוא יכול לעשות משהו, אבל חיים לא יכולים לעשות, אבל אם הוא בא לחפש איזה דבר, להשפיל את עצמו, אז יש לו מה להשפיל את עצמו, אבל הסדר הוא, מצד האבויד יש שברוך הוא נתן לו, שעד רבה הוא לא צריך לחשוב על זה, צריך להיות בשמחה. אבל אם מצד הצון של המייל הוא שהשפיל את עצמו, אז יש לו מה להשפיל את עצמו. וזהו גרוע משוק הזה מטוב, יש בלחיים מטמאים, משקוצים ורמוסים, קליסקה לאל, משקוצים וניח זה לעז ולאיש. אז מזה הוא נהיה בשיפוץ. מה הוא מביא ראייה מהפוסוק הזה? כתוב, ואנוכי תהילס, אז הוא אותו דבר. תודה טובה. אני כתוב שכמו בעלי חיים, לא יותר גרוע מבעלי חיים. אז באמת שהוא שדה את הלס, אגב, אנחנו מפרשים את זה. אם אדם שהוא אמור להיות אדם, בסוף הוא אפילו, בסוף הוא תולעת, זה עצמו מה שיותר גרוע. וגם כשמסגבר אז בו עיניו של הכיס, לא יראה ולהווה, כשעשה תפילה, אינו באמס להמיתו לגמרי מחה שרלפס בפרס אחר התפילה, כניס כאלה לסוף פרק ודגימו. זאת אומרת, כאן הוא מדבר לדבר על המצב של העשי טוב שלו. קודם מדבר על המצב של הסומרה, שיכול להתאבות לדברים אסורים, הפוטנציאל שיכול להיות. עכשיו הוא מדבר על המצב של העשי טוב. המצב של העשי טוב אצלו, אז גם כן כשהוא מתעורר אפילו בעוול השם, זה לא באמס להמיד לו לגמרי, שזה חולף אחרי התפילה. אז במילא גם הטוב של זמת ההערה,
הוא עשה חשבון מקודם שהוא עדיין קיים, והטוב, הטוב זה רק אם הוא מעורר אותו, אם הוא לא מעורר, זה לא פעיל כשהוא לא מעורר את זה. אז זה מראה שזה לא, אומר, במילה זה לא אמס להמית. אמס להמית לגמרי לא צריך לעורר. עד כאן, אה? קיצר, אם צריך לעשות חשבינס בשי פלוס, יש לו מה לעשות חשבינס. רק הסדר הוא שלכתחיל האדם לא יעשה את זה. משום שזה הוא יכול רק לפעול ביוש, אבל אם צריך לעשות, למען הדבר הזה, כי בת שלי, אז יש לו מה, איך לבטש את עצמו.